ראינו שכאשר יש לנו את מיקום הגוף, נוכל לקבל את המהירות, ומהמהירות נוכל לקבל את התאוצה. כלומר, בהינתן X נוכל לקבל את V, ומתוך V נוכל לקבל את A. המהירות היא קצב שינוי המקום, כלומר, V שווה לנגזרת של X לפי T, והתאוצה A שווה לנגזרת של המהירות לפי הזמן. מהירות, קצב שינוי מקום, תאוצה, קצב שינוי מהירות. נרצה לקבל גם את הפעולה ההפוכה, כלומר, בהינתן A נרצה למצוא את V, ומתוך V נרצה למצוא את X. המטרה שלנו, בהינתן A להגיע ל-V, ומתוך V להגיע ל-X. הפעולה ההפוכה לפעולת הנגזרת היא פעולת האינטגרל. אינטגרל אנחנו מסמנים על ידי סוגריים מסולסלות, בפנים פונקציה, ולאחר מכן אנחנו כותבים לפי מה אנחנו מבצעים את האינטגרל. נפוץ מאוד בפיזיקה לפי T. משמעות הסימון הזה, כלומר הדבר הזה שווה איזה פונקציה גזרנו אותה, וקיבלנו את מה שמופיע בסוגריים המלבניות. לדוגמה, אם היא נקבל 3T dt, הדבר הזה אומר איזה פונקציה גזרנו וקיבלנו 3T. גזרנו לפי מה? גזרנו לפי T. לכן מופיע כאן dt. הפונקציה שאנחנו גוזרים על מנת לקבל 3T היא 3 חלקי 2 T בריבוע ועוד קבוע. קבוע נסמן באות C. נבדוק. אם אנחנו גוזרים את הביטוי הזה, השתיים עובר קדימה, מצטמצם עם השתיים שנמצא כאן במכנה, ואז יש לנו 3T ועוד 0, כי נגזרת של קבוע הוא 0. בעצם לאינטגרל, כמו שנראה עוד מעט, יש אין סוף תוצאות אפשריות, אין סוף קבועים אפשריים. הקבוע הוא בדרך כלל החלק הפחות דרמטי, הפחות חשוב. אם כך, אינטגרל של 3T dt הוא 3 חלקי 2 t בריבוע ועוד קבוע כלשהו. נסתכל על כללי אינטגרציה. קיימים הרבה כללי אינטגרציה, אנחנו נתמקד בכללי אינטגרציה החשובים, וחשוב בנוסף להגיד שלבצע אינטגרל זו פעולה יותר מורכבת מאשר לבצע נגזרת, ולכן על פי רוב אנחנו נפתור אך ורק אינטגרלים שהם אינטגרלים פשוטים. האינטגרל הפשוט ביותר הוא אינטגרל של קבוע. A יהיה קבוע, לא תלוי בזמן, A dt. מה גזרנו וקיבלנו את A? A כפול T ועוד C. הנגזרת של A כפול T, כמו שראינו, זה פשוט A. נגזרת של C היא 0. אם כך, מה גזרנו וקיבלנו A? A T ועוד C. A כפול T dt, כלומר קבוע כפול T dt, התוצאה היא A T בריבוע חלקי 2 ועוד C קבוע. שוב, אם נגזור את מה שמופיע כאן, נקבל A כפול T. וכלל אחרון, כללי הרבה יותר, A כפול T בחזקת N dt, כאשר N הוא מספר כלשהו, יהיה שווה ל-A כפול T בחזקת N ועוד 1, לחלק ל-N ועוד 1 ועוד C. אם כך, כאשר נתון לנו A תאוצה, ונרצה למצוא מהירות, נבצע אינטגרל. V שווה אם כך לאינטגרל של A dt. ו-X שווה אם כך לאינטגרל של V dt. נסתכל על מקרה פשוט. המקרה הפשוט ביותר הוא מקרה של תנועה בתאוצה קבועה. תנועה בתאוצה קבועה זאת אומרת שבכל שנייה ושנייה המהירות של הגוף עולה בשיעור קבוע. נתון A שהוא קבוע. V שווה ל-A dt. אנחנו מבצעים אינטגרל של קבוע. אינטגרל של קבוע זה A כפול T ועוד C. כלומר, V שווה ל-A כפול T ועוד C. מה המשמעות של C? נציב T שווה ל-0, קיבלנו V שווה ל-C. כלומר, C היא המהירות ההתחלתית, היא המהירות כאשר T שווה ל-0. אם כך, V, מהירות הגוף בתנועה בתאוצה קבועה,
יהיה V0C ועוד A כפול T. אם יש לנו את V, נוכל למצוא את X. X שווה ל-V dt. X שווה ל-V dt, כלומר V0 ועוד A כפול T, כל זה dt. כאשר אנחנו באים לבצע אינטגרל של שני איברים, בדיוק כמו בנגזרת אנחנו מבצעים אינטגרל של הראשון, ולאחר מכן מבצעים אינטגרל של השני. V0 הוא קבוע, אינטגרל שלו לפי dt זה פשוט V0 כפול t, at יהיה at בריבוע חלקי 2 ועוד קבוע. אם כך x שווה ל-V0 כפול t, ועוד at בריבוע חלקי 2, ועוד c. אם נגזור את הביטוי הזה, נגיע בדיוק לביטוי של המהירות. אנחנו זוכרים, נגזרת של מיקום שווה למהירות. למה שווה c? אם נציב t שווה ל-0, נקבל x שווה ל-c. כלומר, c הוא המיקום של הגוף בזמן t שווה ל-0. וקיבלנו את הנוסחה עבור מיקום הגוף בתנועה בתאוצה קבועה. מיקום הגוף בתנועה בתאוצה קבועה שווה ל-x0, ועוד v0 כפול t, ועוד חצי at בריבוע. נוכל להסתכל על שתי הנוסחאות, נוסחה עבור תאוצה ונוסחה עבור מיקום, ולראות עד כמה הן הגיוניות. אם יש לנו תאוצה ששווה ל-0, המהירות שווה למהירות ההתחלתית. הגיוני אם תאוצה שווה ל-0, כלומר המהירות לא משתנה. אם התאוצה היא תאוצה חיובית, המהירות גדלה. אם התאוצה היא תאוצה שלילית, המהירות ההתחלתית בעצם קטנה. המהירות בכל זמן תהיה קטנה מהמהירות ההתחלתית. המיקום של הגוף שווה ל-x0 ועוד v0 כפול t. זה בדיוק הנוסחה לתנועה במהירות קבועה, כאשר a שווה ל-0. אם a גדול מ-0, אם a חיובי, x יהיה גדול מ-x שנקבל בתנועה במהירות קבועה, כי המהירות הולכת וגדלה. אם לעומת זאת a שלילי, ה-x שנקבל ילך ויהיה יותר ויותר קטן, היות והמהירות קטנה מהמהירות ההתחלתית. נסכם עם כך. כאשר יש לנו x, נוכל לקבל את v, מתוך v נוכל לקבל את a, ואת זה נעשה על ידי נגזרת. כאשר יש לנו את a, נוכל לקבל את v, ומתוך v נוכל לקבל את x, ואת זה נעשה על ידי הפעולה ההפוכה. פעולת האינטגרל. כאשר נדבר על תנועה בתאוצה קבועה, כאשר a קבוע, יהיו לנו את הנוסחאות הבאות. vt, כלומר מהירות בזמן t, שווה למהירות ההתחלתית v0 ועוד at, וx בזמן t שווה ל-x0 ועוד v0t ועוד חצי at בריבוע. אם נרצה לבחון את המקרה הזה, נוכל לקחת את הנוסחה ל-x כפונקציה של t, לגזור אותה לקבל את v, ואם נגזור אותה, נקבל את a. קל לראות שאם אנחנו גוזרים v0 הוא קבוע, הוא יורד, ונגזרת של a כפול t זה בעצם a. ולעומת זאת גם נוכל לבצע את הפעולה ההפוכה. אם נעשה אינטגרל על a, נקבל את v, ואם נעשה אינטגרל על v, נקבל את x.